מה אתה עושה הפנדה? מה אתה עושה הטולה? זהו, את נחה עכשיו? יאללה, בואי לרוץ, נו, קדימה. בואי לרוץ. בואי לרוץ, פנדה. רוצי. רוצה לרוץ? רוצה לרוץ? רוצי. יופי, כלבה טובה. יופי, כלבה טובה. איי, איי, פוי, פוי. את לא יודעת, את לא יכולה לאכול את זה. רוצה לאכול את זה? שאת רוצה לרוץ. כל הכבוד, פנדה. יופי, יופי, יופי. My beautiful German Shepherd. רוצה לרוץ? אה, טולה.